אז אנחנו גם היום נדבר על, כמובן, על ראש השנה. וכל מה שנגיד היום זה בעצם השלמה על הדברים שכבר דיברנו שבוע שעבר ובשנים קודמות. אז קודם כל צריך להסתכל על שורשי הדברים. כל הדברים מהשורש, מאיפה כל הכל מתחיל, מההתחלה. התורה פותחת במילים בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זאת אומרת, במשפט הזה בעצם יש כאן איזושהי אמירה. מעבר לעובדה שכתובה כאן, יש כאן איזה משהו שהוא פה. השמיים והארץ זה בראשית ברא אלוקים. בורא עולם כביכול פותח את התורה בסיפור הבריאה, לומר לנו, בריאת העולם זה מעשה אלוקים. מעשה אלוקים. ובאמת, כמו שאנחנו מוצאים את זה במשנה באבות, וכמו שאנחנו מוצאים את זה בכל דברי חכמים שבאים אחר כך, וזה מבוסס על פסוקים. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. שנאמר, כל הנקרא בשמי ולכבודי, בראתי ויצרתי ואף עשיתים. ואומר השם ימלוך לעולם ועד. כל הבריאה כולה, בראשית ברא אלוקים, זה בא לגלות את אלוקים. הבריאה תפקידה לגלות את אלוקים. לזה הבריאה נבראה. מי אמור לגלות בבריאה את אלוקים? זה אנחנו בני האדם. התורה היא פותחת את בראשית ברא אלוקים בשם אלוקים, לא בשם הוויה ולא בשם אדנות ולא בשם כל, שם אלוקים. אלוקים זה כמו שאנחנו מוצאים בתורה, השופטים נקראים אלוהים. זה מראה שבורא עולם בורא את העולם בצורה של דין. העולם הזה, איך הוא מגלה את בורא עולם? בזה שהדברים עובדים בצורה דינית, יש חוקים. לבריאה יש חוקים. חוק וזמן נתן להם שלא ישנו את תפקידם. הבריאה עובדת בצורה חוקית. זה לא ברדק, זה לא כל אחד מה שרוצה והדברים נעשים איך שבא להם. לא. יש מערכת חוקים לבריאה עצמה. ולאדם שנמצא בתוך העולם, גם הוא צריך לפעול לפי מערכת חוקים. אז בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, השמיים והארץ מגלים אלוקים, מגלים את הדבר הזה שנקרא שופט בארץ. וזה פסוקים מפורשים, זה פסוקים. מלך במשפט יעמיד ארץ, כך אומר שלמה המלך במשלי. מלך במשפט יעמיד ארץ. איך אנחנו רואים את מלכותו של בורא עולם בעולם, שהוא המלך על הבריאה? בזה שהדברים מתנהלים במשפט, זה מראה השגחה פרטית, זה מראה שכל דבר שעושים, כל דבר שקורה, עובד לפי מערכת חוקים, כבול לחוקים. מי קבע את החוקים האלה? בורא כל אלמין. תודה רבה. בורא כל אלמין, הוא בורא את העולם, הוא בורא את החוקים, והוא מנהל את העולם בצורה הזאת. אז כל הבריאה כולה הולכת, נבראה לצורך מה? לגלות את מלכותו של בורא עולם. זה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זה מה שזה בא להגיד לנו, כל הסיפור שבא אחר כך. אנחנו מוצאים בתפילת 18. תפילת 18 יש לנו את הבקשות. הבקשות הראשונות זה בקשות של האדם לעצמו. ומי יתקע בשופר גדול וסנס לקבץ גלויותינו, שם זה כבר מדברים על הגאולה, על העולם שיגיע לתיקונו. והברכות מסודרות לפי סדר הגאולה שתהיה, לפי סדר התיקון של העולם. הדבר הראשון אומרת הגמרא, תקע בשופר גדול, קודם כל זה יהיה קיבוץ הגלויות, כל עם ישראל, כולם יתקבצו ביחד. וכשמתקבצים כולם ביחד, אז צריכים עכשיו לבדוק מי ראוי לעמוד בייעוד הסופי של העולם ומי לא. וזה תהליך של ברירה. זה נעשה משפט ברשעים, נעשה דין ברשעים, השיבה שופטנו כבראשונה. נעשה דין, כי הדין הוא מגלה שיש פה סדר. מי יגיע לסוף זה מי שיעמוד בדין. נעשה דין איך עושים דין? צריכים שופטים. אחרי שיש שופטים, אז נעשה דין ברשעים עצמם. מנקים אותם. זה ולמלשנים, אל תהיה תקווה. ואחרי שיש את הסור מרע, מגיע הסדר של העשה טוב. על הצדיקים ועל החסידים ועל זקני עמך בית ישראל. זה הצדיקים שהם בעצם, הם אלה שבחייהם מגלים את מה שהבריאה נועדה. הבריאה יצאה לדרך בפורמט של בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. מי שהלך עם זה, הוא זה שישאר. זה יהיה הסדר של התיקון של העולם. קיבוץ הגלויות, הברירה, יהיה תהליך של ברירה, מי כן, מי לא, ואז על הצדיקים. אז מתרוממת קרן הצדיקים.
ותראו את, את המילים של ה-18. השיבה שופטנו כבראשונה ויעצנו כבתחילה. אנחנו מבקשים מבורא עולם שהמשפט והסדר, בורא עולם ברא את העולם על הסדר שיראה בעולם. השיבה שופטנו כבראשונה ויעצנו כבתחילה, והסר ממנו יגון בהנחה. הדבר שהכי כואב לנו ביומיום זה, שאנחנו מרגישים שמגיע לנו דברים, אנחנו לא מקבלים אותם. כל אדם, כן, הצורה, איך זה יבוא לידי ביטוי, כל אחד עם הקשיים הפרטיים שלו, והקשיים של עם ישראל, והקשיים של העולם, אבל תמיד זה יושב על איזשהו משהו, מי אמר שמגיע לך משהו? זה אקראי, קרה, קורה, יקרה, שום דבר לא תלוי בשום דבר. לא, כולנו מרגישים בצורה עמוק פנימה, זה צריך להיות, זה צריך להיות, אז למה זה לא קורה? זה אוכל אותנו. השיבה שופטנו כבראשונה ויצאנו כבתחילה, זאת אומרת, כשיהיה מצב שבאמת העולם יסתדר באמת, מי שמגיע מקבל ומי שלא, לא. הכאב שלנו שאנחנו רואים צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, זה אוכל אותנו. זה אוכל אותנו, הדיסוננס הזה. אנחנו חיים בעולם שנברא על הדין, ולכן אנחנו דורשים כל הזמן דין. וכל אחד מאיתנו יכול לראות שהדבר הכי עמוק אצלו בנפש זה הדין. כל מי שפונה אליי, ורוצה ממני משהו, ישר אני עושה את חשבון, מגיע לו, לא מגיע לו, אני חייב לו משהו. אנחנו תמיד עובדים, הראש שלנו פנימה, מאיפה זה מגיע? כי אלוקי נשמה שנתת בי תאוריי. הנשמה יודעת הרי את הפורמט של העולם, היא בנויה על דין. והדין זה סדר, יש צורה, איך מתנהגים, איך מדברים, הוא דיבר אליי לא בסדר, זה לא בסדר, למה זה קורה לי, למה זה לא קורה לי. זה מה שמעסק אותנו כל היום, כל רגע, כל שנייה. כשזה יסתדר, אז ממילא זה ועשר ממנו יגון והנחה, זה מה שקשה לנו כל הזמן. הקשיים פושטים צורה ולובשים צורה, כל יום והקשיים שלו, אבל החוט השני של כל ה... אז מה יש? אז יש את זה, יש את זה. מי אמר שצריך להיות אחרת? למה אתה מתעצבן? לא, זה לא בסדר, זה לא בסדר. מי אמר שצריך להיות סדר? כן, כי הבריאה נבראה על סדר. בראשית ברא אלוקים, יש שופט שעושה סדר. ואנחנו קשורים את החוסר סדר, זה שורף אותנו. אז השיבה שופטנו כבראשונה ויעצנו כבתחילה, והסר ממנו יגון והנחה. ואז ממילא ומלוך עלינו אתה השם לבדך בחסד ורחמים. ואנחנו מבקשים שבורא עולם ימלוך, כי אנחנו מסתובבים בעולם, ואנחנו רואים כאילו, זה נראה כאילו עולם מלשון העלם, העולם מעלים את בורא עולם, לא רואים בורא עולם. רואים כל מיני כוחות שפועלים בו, וזה משגע אותנו. אנחנו מחפשים את הצדק הזה, את הצדק האלוקי שיצא, שיבוא לידי ביטוי. ברוך אתה השם, מלך אוהב צדקה ומשפט. בימים של עשרת ימי תשובה, שזה ימי הדין, אז אנחנו מברכים, לא אוהב צדקה ומשפט, המלך המשפט. המלך, מלך במשפט יעמיד ארץ, אנחנו דורשים את זה. כן, מרן פוסק זה מעכב, צריכים לחזור על זה, מי שלא אומר. המלך המשפט. יש חולקים על זה, אבל זה לא משנה אם צריכים לחזור או לא, אבל זה ודאי שצריך להגיד המלך המשפט. כי זה העניין. כשזה יקום, הסר מן יגון והנחה, זה לעשות סדר בעולם. סוף סוף יהיה סדר. סוף סוף הכל יעבוד כמו שצריך. לא יהיה בלגן. בראשית ברא אלוקים, רש"י מביא את דברי חז"ל. בראשית ברא אלוקים. אומר רש"י, לא כתוב בראשית ברא שם הוויה או שם אחר. שם הוויה זה מראה יחס של חסד. אלוקים זה שופט, דן, משפט. העולם נברא על הדין, ככה אומר רש"י. ובתחילה עלה במחשבה לבוראו בדין נקי, רק דין, רק דין. זאת אומרת, בצורה הקיצונית שלו, כמו ששאלו, הנפש החוטאת, מה יהיה איתה? תמות, אדם שהוא לא עושה מה שהוא צריך לעשות, מי שעובד במפעל ולא עושה מה שהבוס אומר, הוא מפותר. אז הוא מפותר, נגמר הסיפור, אין יותר. אז בתחילה עלה במחשבה לבוראו בדין. בתחילה עלה במחשבה, זה אומר שככה זה צריך להיות. העולם נברא על הדין. ראה שאין העולם מתקיים. מי יכול לעמוד בדין? זה שאנחנו רוצים קודם לעשות דין עם כולם, שמי מגיע, מי לא מגיע, אנחנו לא כך בודקים את עצמנו אם מגיע לנו משהו בכלל. זה כאילו... אבל מי יכול לעמוד בדין? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בתחילה עלה במחשבה לבוראו בדין, שזה יהיה דין מתחילה ועד סוף, בלי שום דבר, הכל יהיה דין. ראה שאין העולם מתקיים, בני אדם לא יעמדו בזה. עמד ושיתף מידת הרחמים, שזה הפסוק שבאים בהמשך הפסוקים, ביום עשות השם, שם הוויה, אלוקים, ארץ ושמיים.
עמד ושיתף. וכאן בעצם הבריאה היא בסופו של דבר מתחילתה ועד סופה היא בדין. אין לברוח מהדין, הכל עובד על דין. אבל דין קשה זה אומר שכל סטייה מהדין זה פיתורין ישר על המקום. לא נעמוד בזה. עמד ושיתף מידת הרחמים. מה זה מידת הרחמים? ערך אפיים. הוא מעריך אף. אז אדם לא מתנהג בסדר, אז הוא לא ישר גובה את חובו, גומר את הבן אדם. לא. נותן לו זמן, בוא תשתפר, נותן לך אשראי. לא מגיע לך כלום, תראה את זה באשראי, בהלוואה. בעזרת השם, תגדל, תלמד, תתקדם, ותגיע למה שצריך להגיע. וכך העולם שלנו נראה. העולם שלנו זה עולם שהוא בעצם מלא ברחמים. כי אם נלך בשורת הדין למי מגיע יקבל, לא יעמדו הרבה אנשים בתור. כולם יפלו שמה. העולם כמו שהוא נראה זה רחמים. וזה בדיוק המידה השנייה שאנחנו מפעילים בתוך עצמנו כל הזמן. כשבאים אליי בטענות, אומרים לי, בוא נראה, אתה לא בסדר. אז אומר, נכון, טוב, סליחה, בעזרת השם, אני אסתדל פעם הבאה. מאיפה זה בא? מה פתאום פעם הבאה? מי נותן צ'אנס שני בכלל? כי בעולם מוטבע, בבריאה מוטבע, דין ורחמים, שיתוף ביחד. הכל בדין, בסוף על הכל נותנים חשבון. אבל בינתיים אפשר לזרום עם זה. נותנים ערך אפיים, מעריכים אף. ככה העולם נברא. כשאדם הראשון נברא, אז הוא מקבל מצווה. כי הרמב"ן אומר לנו, למה ישר צריך לצוות את האדם הראשון בציווי? משהו, תעשה, אל תעשה. למה צריך להגיד את זה לאדם? אומר הרמב"ן, הזכרנו אותו בשבוע שעבר, כוונת כל המצוות. למה בורא עולם נתן לנו מצוות? למה צריך מצוות? אי אפשר בלי מצוות. כשאדם מקיים מצוות, הוא בעצם הוא מראה שהוא כפוף למערכת חוקים. המצוות לא נמצאות בטבע. אין שום סיבה שאדם יעשה שביתה בשבת ולא בשישי או בראשון, או בכלל יעבוד כל השבוע. הטבע לא מחייב את זה. אם יש בן אדם שכשמגיע השבת, סוגר את החנות, מפסיק לעבוד ועושה מה שבורא עולם רוצה שהוא יעשה, זה יושב על, על העיקרון. אני מראה שיש בורא לעולם שקבע חוקים. כמו שהוא קבע חוקים לטבע, איך להתנהג, לכל בעל חי יש את החוקים שלו. בעל חי לא מתנהג בצורה שונה ממה שבורא עולם גזר עליו לנהוג. איך אדם יכול להראות שיש בורא לעולם? אז זה בשני מישורים, יש את המידות ויש את המצוות. בהתנהגות של הבן אדם, אל תתנהג כמו חיה. מה הוא רחום, בורא עולם רחום, אף אתה רחום, מה הוא חנון, אף אתה חנון. ויש את המצוות. המצוות זה, אתה מצווה לעשות את זה. אם אני מצווה, זה אומר שיש מצווה. מי הוא שיגיד לי איך להתנהג? בקיום המצווה אני בעצם מכריז קבל עם ועולם. יש בורא לעולם. אומר הרמב"ן, שכוונת כל המצוות, הכוונה בקיום המצוות זה כדי שנאמין באלוקנו ונודה אליו שהוא ברענו. אם יש מלך, למלך יש חוקים. מלך במשפט יעמיד הארץ. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. יש פה שופט שהוא ברא את העולם במשפט. משפט זה אומר שיש חוקים שצריך לשמור עליהם. יש דברים שצריך לעשות, ויש דברים שאסור לעשות. ואתה עכשיו הבן אדם, אם אתה כפוף לחוקים האלה, אתה מראה בתוך העולם הזה שיש מלך לעולם. זה כוונת כל המצוות. לשנודה אליו שהוא בראנו. אדם שמקיים את המצוות, הוא בעצם צועק את הבראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זה לא נהיה לבד. זה לא עולם של הפקר. והיא כוונת היצירה. זה כוונה של בורא עולם בבריאת העולם. שאין לנו טעם אחר ביצירה הראשונה. אחרת אין שום הסבר למה בורא עולם צריך... בשביל מה כל זה? למה כל הבריאה היפה הזאת? זה רק לדבר אחד. כל מה שברא הקדוש ברוך הוא בעולמו, לא בראו אלא לכבודו. זה מגלה שיש מלך לעולם. איך מגלים שיש מלך לעולם? כשאנחנו שומרים את החוקים, את המשפטים שלו. זה מגלה שיש מלך לעולם. ואין כל עליון חפץ בתחתונים מלבד שידע האדם ויודה לאלוקיו שבראו. כל המצוות בסופו של דבר או בתחילתו של דבר באים לגלות ששומרי המצוות עומדים וצועקים, זועקים. יש בורא לעולם שברא אותנו. צועקים בראשית, ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. פה אנחנו מתחברים למטרת הבריאה, לפסוק הראשון בחומש. פה מתחברים לזה. ולכן אדם הראשון מיד בבריאתו
והניחהו בגן עדן לעובדה ולשומרה, מצוות עשה, מצוות לא תעשה. יש חוקים, יש דברים איך מתנהגים. מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. אם יש עץ שלא לאכול ממנו, אז יש מה בכלל ברור אותו. לא טוב לאכול, זה לא בריא, לא יודע מה. מאיזושהי סיבה לא לאכול את זה. אז שהשם לא יברא את זה, וזהו. למה צריכים לברוא את זה ולהגיד אדם אל תאכל? שלא יהיה. בראו את זה כדי שיהיה לאדם ממה לא לאכול. להגיד לו, לא, תעצור. אתה לא עושה מה שאתה רוצה. יש כאן בעל הבית שהוא קובע מה כן מה לא. והוא אמר, הכל כן, חוץ מזה לא. ואת זה אתה צריך לשמור. אבל כמו שאנחנו יודעים, זה לא עבד לפי הרצון של בורא עולם. ותרא האישה כי טוב העץ למאכל, וכי תאווה הוא לעיניים, ונחמד העץ להשכיל. ותיקח מפריו ותאכל, ותיתן גם לאישה אימה ויאכל. אדם וחווה אכלו מעץ הדעת. היה אסור לאכול. זאת אומרת, הבריאה נבראה על פורמט של דין, להראות של מלך במשפט יעמיד הארץ. יש מלך, יש בורא, צריך לעשות מה שהוא רוצה, לא מה שאתה רוצה. ובזה אדם וחווה נפלו. בזה הם נפלו. אומר הילקוט שמעוני, וזה מופיע בכמה מקומות בחז"ל. תני רבי אליעזר, רבי אליעזר שנה, למד. ב-25 באלול נברא העולם. חפאי אלול נברא העולם. אז זה חפאי, חווה, חבזיין, חפחית, חפתית. 5 ימים בחודש אלול. אלול לעולם חסר, אין למד אלול. היום השישי לבריאת העולם זה א' תשרי. באלף תשרי נברא אדם הראשון. וזה הולך כמו רב, שאנחנו למדנו, ואנחנו אומרים את זה בתפילות שלנו. זאת אומרת, הברייתא, בתקיעות של רב, כן, בסדר שתוקעים בשופר, אז אנחנו אומרים את פסוקי המלכויות, שופרות, מלכויות, זיכרונות, שופרות. זה היום תחילת מעשיך. היום הזה, ראש השנה, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. זה היום שבו התחיל הכל, בו אדם הראשון נברא. וכשהוא נברא, הוא נברא כדי לעמוד במשפט, לבוא לגלות שיש בורא לעולם. איך מגלים שיש בורא לעולם? שיש סדר בעולם. אתה מראה שאתה לא עושה מה שאתה רוצה, אלא מה שהוא רוצה. וכך אתה מגלה את כבודו בעולם, שיש בורא לעולם. ועל המדינות בו יאמר, איזו לחרב, איזו לשלום, איזו לרעה ואיזו לסובה, ובריאות בו ייפקדו, להזכירם לחיים ולמוות. ביום הזה, ביום שבו נברא האדם הראשון, על הפורמט של בראשית ברא אלוקים, שופט, סדר בעולם, ביום הזה, זה א' בתשרי. א' בתשרי נברא האדם הראשון, ושמה התחיל הציווי. את זה לא תאכל. נמצאת אומר, בראש השנה נברא האדם הראשון. וחז"ל מספרים, בשעה ראשונה עלה במחשבה לברוא אדם, בשנייה נמלך מלאכי השרת. כתוב, נעשה אדם. בשלישית קנה ספרו, ברביעית גבלו, בחמישית רקמו, בשישית העמיד גולם על רגליו. לא משנה עכשיו מה זה כל הפירוט הזה של סדר בריאת האדם הראשון, את השלבים. אבל זה שעות, שעות ביום. שעה ראשונה, שנה שנייה, שעה שלישית, שעה שלישית, רביעית. בשביעית זה רק בו נשמה. כל השביעים חביבים. הנשמה נכנסה לאדם הראשון בשעה השביעית. בשמינית הכניסו לגן עדן, שעה שמינית. בתשיעית ציווהו. שעה, שעתיים אחרי שהוא נברא, הוא קיבל את הציווי, מכל עץ הגן אכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו. בעשירית, שעה עשירית, שעתיים לפני חצות, שעתיים וחצי לפני מנחה, עבר על ציוויו. האכילה מעץ הדעת הייתה שעתיים אחרי שהוא נזרקה בו נשמה. ב-11, שעה 11 של היום, כלומר 11 זה כמו חצות היום, זה אמצע היום. בשעה ה-11 נידון, בורא עולם העמיד אותו בדין. המן העץ אשר אמרתי לא תאכל, אכלת? ב-12 יצא בדימוס. בדימוס הכוונה יצא חופשי. מלפני הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לא הרג אותו, אלא גזר מיטה עליו ועל כל צאצאיו. ומשם והלאה בני האדם מתים. מה שחשוב לנו זה הפרט הזה. עד חצות היום. חצות היום זה אומר אמצע היום, עד אמצע היום הראשון לבריאת האדם, כבר האדם כבר הספיק להיברא, לעבור על ציווי הבורא, לגלות במקום לגלות שיש בורא לעולם, אין בורא לעולם, הוא עשה מה שהוא רוצה. ומיד בורא עולם מעמד אותו בדין.
כי העולם נברא לדין, העולם נברא להראות שיש בורא. אז מי שעובר על הציווי מיד נידון. שעה 11, לא חיכו שנה. שעה אחרי, אכל בעשירית, בשעה 11 הוא כבר נידון. בשעה 12 הוא כבר היה אחרי דין, ובורא עולם שחרר אותו לחופשי. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אדם, אתה סימן לבניך, כשם שנכנסת לפניי בדין ביום הזה ויצאת בדימוס, הכוונה אל החופשי, לא הרקתי אותך. שיתף מידת הרחמים. כך עתידין בניך להיות נכנסים לפניי בדין ביום הזה ויוצאים בדימוס. משם והלאה, כל שנה, ביורצייט של חטאו של אדם הראשון, ביום שבו הוא היה אמור לצאת לדרך ולגלות שיש אלוקים בעולם, שופט, דין, סדר, באותו יום שהוא עבר על הציווי, באותו יום כל שנה, והוא נידון באותו היום, כל שנה באותו היום אנחנו נידונים על כל השנה שעשינו, עד כמה עבדנו לפי בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, גילינו שיש בורא לעולם, ועד כמה היינו קצת כמו אדם הראשון שחטא, שלא כל כך גילינו את קוד השם בבריאה. ועל זה אנחנו נידונים כל שנה ושנה באותו יום. זה היורצה של אותו היום. זה האדם הראשון. באותו פורמט בדיוק זה עובד על עם ישראל. אדם כימות באוהל. אומרים חז"ל, תומת אוהל באמת יש רק ביהודי. כי כתוב אדם כימות באוהל. אתם קוראים אדם. עם ישראל זה נקרא אדם. אנחנו בעצם תיקון אדם הראשון. כל הנשמות של כל היהודים שהיו ושיהיו, זה פרטי נשמות של האדם הראשון. זו הנשמה הענקית שהייתה של האדם הראשון, שהתפצלה להמון המון המון נקודות קטנות, וכל אחד מאיתנו, אדם קטן, צריך לתקן את הפרט הקטן מאותו חלק של האדם הראשון הגדול. ואין בן דוד בא, עד שיכלו נשמות שבגוף, עד שיגמר, לא יבוא המשיח, עד שיגמרו כל הנשמות האלה, כל חלקי הנשמה של האדם הראשון, עד האחרון שבהם, יגמרו לתקן, העולם לא מתוקן. מה צריך לתקן? לגלות שיש בורא לעולם. בראשית ברא אלוקים. כשעם ישראל הופכים להיות לעם, מתי עם ישראל הופכים להיות לעם? כשהם יוצאים ממצרים. עד אז, זה משפחת יעקב, זה עדיין לא עם ישראל. עם ישראל זה כשיוצאים ממצרים. במצרים, מה היה מצרים בשביל עם ישראל? מצרים זה המקום שעם ישראל היה בלוע בתוכם ועובד אצלהם. עבדי פרעו, זה העבדות, זה השעבוד. עם ישראל לא היה, לא גילה את מה שבורא עולם רוצה לעשות בעולם, אלא הוא גילה את מה שהמלך פרעו רוצה לעשות. הם היו עבדים שלו. בורא עולם מוציא את עם ישראל ממצרים. גמרנו, אין יותר עבדי פרעו. מכאן והלאה הולכים לקבל תורה. כשמקבלים תורה הופכים להיות לעם ישראל. כדי לגלות שיש בורא לעולם, אז לא עובדים אצל אף אחד אחר, אלא רק אצל בורא עולם. איך עובדים אצל בורא עולם? כשמקבלים את ספר החוקים של בורא עולם, זה מתן תורה. מתן תורה זה אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אתם הייתם עבדי פרעה, עכשיו אתם עבדים שלי. עבדי הם ולא עבדים לעבדים. אתם עכשיו עבדי השם. אתם עושים משהו, כל צעד שיהודי עושה ואמור לעשות, זה לגלות שיש בורא לעולם. זה הברית. זו הברית שקראת איתנו בורא עולם, וזה לוחות הברית שמונחות בארון הברית. זה הברית, החוזה הזה, שאנחנו אלו, זה היה צריך להיות כל העולם לעשות את זה, אבל העולם כל פעם מורד, לא רוצה, אדם הראשון מרד, אנשי דור אנוש מרדו, אנשי דור המבול מרדו, אנשי דור הפלגה מרדו, אנשי סדום מרדו, העולם מורד, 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 עד שבורא עולם טוב גמר, אני נגמר עם כל העולם, אני מתייאש, עם ישראל יעשו את זה לבד. וכאן, כן, התפקיד הגדול הזה של לגלות, כן, את בורא עולם בעולם, זה התפקיד שלנו. אנחנו הוכשרנו לזה, ואנחנו קיבלנו תורה, את ספר החוקים, ואנחנו עכשיו מגלים שיש סדר בעולם. העולם לא הפקר. אדם לא עושה מה שהוא רוצה. הוא כפוף לחוקי אלוקים. זה הפורמט, ככה זה עובד. ככה זה עובד. הכל נברא על דין. ולכן מוצאים הקבלות בין חטא אדם הראשון והציווי של אדם הראשון לבין הציווי של עם ישראל במתן תורה והחטא שלהם. חז"ל אומרים, תראו חז"ל מעניין. אמר רב תחליפה דקיסרין, היה רבי תחליפה שהיה גר בקיסריה. אמר הקדוש ברוך הוא, כשבראתי את העולם
לא ציוויתי אלא לאדם הראשון. ואחר כך נצטוותה חווה. אני ציוויתי את אדם הראשון, דיברתי אליו, לא דיברתי עם אשתו. הוא אמר לה, מה אמר השם, מה מותר, מה אסור. מה קרה? ועברה וקלקלה את העולם. היא אכלה ונתנה לבעלה וגם הוא אכל. אמר בורא עולם, עכשיו כשאני בא לתת תורה לעם ישראל, כי הרי זה חוזר לאדם הראשון בבריאת העולם עכשיו. בורים את העולם על הדין. יש אדם שאמור עכשיו לגלות שיש חוקים. הוא עובד לפי מערכת חוקים. אז את החוקים הבאתי לבעל, לא לאישה. הבעל אמר לאישה, זה לא יצא טוב. היא עברה על זה והחתיה אותו. עכשיו כשאני בא לעשות את אתם קוראים אדם, אדם הראשון מחדש, עם ישראל. אומר בעולם, אני כבר לא אעשה את זה ככה. עכשיו, אם איני קורא לנשים תחילה, הן מבטלות את התורה. לכך נאמר, כותומר לבית יעקב ותגל לבני ישראל. במתן תורה, משה רבנו ירד מהר סיני, הוא לא הלך אל הגברים קודם, הוא הלך אל הנשים קודם. כי בית יעקב אמרו חז"ל, אלו הנשים, בני ישראל אלו הגברים. משה רבנו ירד, עלה לעזרת נשים, דיבר עם הנשים קודם. אתם רוצות לקבל תורה? בואו נעשה ונשמע, אחר כך הלך לגברים. נשים ואחר כך גברים. כי בסופו של דבר, וזה גם הטבע מראה את זה, הכל תלוי באישה. חוכמת נשים בנתה ביתה, ואיוולת בידה תארסנה. יכול להיות בעל צדיק, בעל רשע. הבית זה תהיה האישה. חוכמת נשים בנתה ביתה, ואיוולת בידה תארסנה. כל זה האישה. כל זה האישה. טוב. אז אנחנו רואים פה את ההקבלה. חז"ל עושים את ההקבלה בין הציווי לאדם הראשון לבין הציווי של התורה. כי זה בעצם עובד על אותו עניין. הוא היה צריך לגלות שיש בורא לעולם דרך המצווה שלו, דרך הציווי שלו, וזה לא עבד. עכשיו מגיעים אלה שאמורים לתקן אותו, הם יקבלו את הציוויים. הקבלה בין זה לבין זה. אבל כמו שאנחנו יודעים, גם זה לא יחזיק. משה רבינו, בוו או זין בסיוון, תלוי במחלוקת, היה מתן תורה, והוא עלה להר 40 יום ו-40 לילה. וב-40, סוף ה-40, עם ישראל טעה בחשבון, משה כי בושש משה לבוא. בושש, בא שש, הוא יחר, לפי החשבון שלהם, הוא יחר בשש שעות. הם עמדו עם סטופר, הוא יורד, הוא יורד, הוא יורד, מה איתו? הוא יורד, הוא יורד. לא ירד בשנייה שהם רצו, קמו ועשו את העגל. לעשות את העגל שהם לקחו דמות, כן? דמות של עגל, ואמרו, אלה אלוהיך ישראל. זה כבר לא בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. זה אלה אלוהיך ישראל. יש משהו אחר שקובע. אלה אלוהיך ישראל. הם הוציאו אותך מארץ מצרים. אומר חז"ל, עלובה קלה מזנה תחת חופתה. עוד ההר היה עוד בעלי עשן, ההר היה עוד עם עשן, עם אש, הר סיני. ומתחת להר, משה למעלה, הם למטה, הם עשו עגל ומחולות. תחת החופה. התחתנו עם בורא עולם עכשיו, וכבר מתחת לחופה כבר הלכו למשהו אחר. זה עם ישראל שלנו. אל תתפלו עליהם, אנחנו מתחתנים בורא עולם כל שנה ביום כיפור. אנחנו לא רוצים לחשוב מה קורה כמה שעות אחרי כיפור, איפה אנחנו. אנחנו לא הרבה יותר טובים. חטאו בחטא העגל. חטא העגל זה היה זין בתמוז, 40 יום אחרי מתן תורה. אומרת המשנה, מסכת תענית, חמישה דברים הראו את אבותינו ב-17 בתמוז. חמישה דברים נוראים קרו ב-17 בתמוז. השתברו הלוחות. חטא העגל, זה היה ב-17 בתמוז. השתברו הלוחות זה אומר שהברית שקראתנו עם בורא עולם, שהוא אמר, רבותיי, אתם תהיו האדם החדש. אתם תגלו את בורא עולם בעולם. הברית הזו הייתה לוחות הברית. שברו את לוחות הברית. הם הפרו את הברית. ביטלו את זה. זה קרה ב-י"ז בתמוז. זה נורא והיום, י"ז בתמוז. לימים הוא בטל התמיד, ובקי העיר, שרף הפוסטומוס את התורה, הם מצלם ברחל. הרבה אסונות קרו ביום הזה, ביום הזה. זה ביורצייט של עם ישראל שמפר את הברית עם בורא עולם. ברגל גסה, 40 יום אחרי הקשר. 40 יום. וחמישה דברים הראו בתשעה באב. נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ, זה חטא המרגלים. וחרב הבית בראשונה או בשנייה, ונלכדה ביתר, ונחשה העיר. זה אומר שאם יש לנו חמישה וחמישה, זה ממש כמו לוחות הברית. לוחות הברית זה חמישה דיברות וחמישה דיברות. חמישה דברים הראו את אבותינו בז' בתמוז, וחמישה בתשעה באב. זה עשרת הדברים שקורים כששוברים את הברית.
שברתם את עשרת הדיברות? שברתם, אם תרצו, עשרת הדיברות, כמו שדיברנו פעם, פעם, אתם זוכרים, בעשרה מאמרות ברא הקדוש ברוך הוא את העולם. הוא קובע. ויאמר אלוקים, ויאמר אלוקים, יש סדר, ככה יהיה, ככה יהיה. כנגד זה, זה עשרת הדיברות. כנגד עשרה מאמרות. זה היה הפורמט של הבריאה. חוק וזמן נתן להם, שלא ישנו את תפקידם. ועם ישראל שבר את הדברים האלה, שבר את זה. זה קורה בי"ז בתמוז. הסיום של הטרגדיה הזאת זה בתשעה באב, שבו עם ישראל פעמיים נחרב הבית. נחרב הבית זה אומר כשאנחנו, הקשר שלנו עם בורא עולם, זה בית המקדש. שם זה הביטוי של הקשר. עובדים את השם בכל מקום, אבל כולם עולים לבית המקדש, שם מקום השראת השכינה. כשמפרים את הברית, התוצאה תהיה חטא המרגלים, מפסידים את ארץ ישראל, אלה שחטאו המרגלים לא ייכנסו לארץ, ועם ישראל שכבר ייכנס לארץ, פעמיים יאבד את הארץ בתאריך הזה. י"ז בתמוז תשעה באב, י"ז בתמוז תשעה באב, י"ז בתמוז תשעה באב, זה בתווך, זה באמצע, כן, שבין סוכות לבין חג השבועות, זה באמצע. מתן תורה זה בסיוון, סוכות זה בתשרי. באמצע יש לנו תמוז אב, שברנו, ניתקנו את זה. וחז"ל שוב באים ועושים את ההקבלה. אמר רבי אבאו בשם רב חנינה, כתיב בהושע, הנביא הושע אומר, והמה כאדם עברו ברית. מה זה המה כאדם עברו ברית? עם ישראל עבר על הברית כמו אדם. והמה כאדם, כמו אדם, עברו ברית, עברו על הברית. המה כאדם הראשון. מה האדם הראשון הכנסתי לתוך גן עדן, שנאמר והניחהו בגן עדן, וציוויתי, ותת לו מצווה, שנאמר ויצב השם אלוקים את על האדם, לא לאכול. ועבר על הציווי, שנאמר, המן העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת? ודנתי אותו בשילוחין, שנאמר, וישלחהו השם אלוקים מגן עדן, הוציא אותו מהגן, גירש אותו. ודנתי אותו בגירושין, ויגרש את האדם. ובסוף כוננתי עליו איכה, שנאמר, ויקרא השם אלוקים אל האדם, ויאמר לו, אייכה. בניקוד כתוב אייכה, בספר התורה תראו בלי ניקוד, זה איכה. קרא עליו מגילת איכה, על האדם הראשון. אף בניו. הכנסתים לארץ ישראל. ארץ ישראל זה כמו גן עדן. כמו שבגן עדן זה המקום שבו האדם הראשון היה צריך לעובדה ולשומרה. לעבוד את השם שם. אותנו הכניס לארץ ישראל, שזה בו, בו המקום שבו אנחנו אמורים לשמור את חוקי השם. כשאנחנו לא עשינו את זה, בציוויתים, ועברו על הציווי. שנאמר, וכל ישראל עברו תורתך. דנתי אותם בשילוחים. שנאמר, בירמיהו, שלח מעל פניי ויצאו. דנתי אותם בגירושין, שנאמר בהושע, מביתי אגרשם. וכוננתי עליהם איכה, שנאמר, איכה ישבה בדד. אותו דבר, אדם הראשון, עם ישראל. אדם הראשון, עם ישראל. אז מה קורה אחרי שמשה רבנו יורד מהר סיני, והוא רואה את העגל, הוא שובר את הלוחות? אז הפרק הזה רבי עזר מספר לנו. וירד אל המחנה ב-17 בתמוז, ושבר את הלוחות, והרג את חוטאי ישראל, ועשה 40 יום במחנה עד ששרף את העגל וחיטטו כעפר הארץ, והכרית עבודה זרה מישראל, והתקין כל שבט ושבט במקומו. משה רבנו ירד מהר סיני, ומה שנקרא את הלוחות הוא שבר, ואז הוא עשה סור מרע, ניקה את הרשעים, דין, והשאיר את הטובים, עשה דין, מכן מי לא, מה כן מה לא, העמיד את כל השבטים, בקיצור, איכה את כל הקרעים, תיקן את כל השברים, כדי מה? כדי לקבל לוחות שניות. ובראש חודש אלול, ראש חודש אלול זה היה 40 אחרי שהוא ירד מהר סיני, אמר לו הקדוש ברוך הוא עלה אל היערה, תעלה פעם שנייה, אחרי שהוא סידר את עם ישראל, עכשיו הוא עולה להר עוד 40 יום, כמו 40 יום הראשונים. שהוא עלה להר להוריד לוחות, הוא עולה עוד הפעם 40 יום. והעבירו שופר במחנה. עם ישראל, כשמשה רבנו עלה להר, היו תוקים בשופר. למה? שהרי משה עלה להר שלא יטעו עוד אחר עבודה זרה. השופר יזכיר להם, לא להתבלבל כמו הפעם הקודמת. משה עלה, לא ירד, נכנסתם ללחץ, עשיתם עבודה זרה. והקדוש ברוך הוא נתעלה באותו השופר, שנאמר, עלה אלוקים בתרועה. עלה אלוקים בתרועה. וכן התקינו חכמים שיהיו תוקעים בשופר בראש חודש אלול בכל שנה ושנה. לכן אנחנו מראש חודש אלול תוקעים בשופר. תקנת חכמים קדמונית, לזכר שמשה עלה להר תקעו בשופר. אני ראיתי, נראה לי, המוגן אברום הביא את זה, או הפרימי גודים, כבר לא זוכר. תקעו בחודש שופר. בחודש, אנחנו תוקעים חודש בשופר. יש לנו באלול 29 יום.
אבל בערב ראש השנה לא תוקים. אז זה 28 יום. ועוד יומיים ראש השנה, 28 ועוד שניים, 30. תקעו בחודש שופר, אנחנו תוקעים חודש בשופר. ולאחר 40 יום, לקח את התורה וירד. 40 יום מראש חודש אלול, איזה יום זה? זה י' בתשרי, זה יום הכיפורים. וירד בעשור לחודש ביום הכיפורים, והנחילה לבני ישראל לחוק עולם, שנאמר, והייתה הזאת לכם לחוקת עולם. עכשיו, לוחות שניות. החוקים ירדו מחדש. הסדר הקדמוני שדיבר שיש אלוקים בראשית ברא אלוקים, יש פה מישהו שצריך לגלות את אלוקים בעולם דרך חוקים, דרך להראות שיש בורא לעולם ויש סדר בעולם, אז זה ירד עכשיו מחדש. איפה לוחות שניות? לוחות שניות ירדו ביום הכיפורים. יום הכיפורים זה התורה שאנחנו מכירים, התורה שלנו, זה לא התורה של חג השבועות, זה נשבר. את זה הפרנו ברית. התורה שלנו זה יום הכיפורים. זאת אומרת, יום הכיפורים חזר, עם ישראל חזר בעצם, כאילו אחורה לחג השבועות. חזרנו בחזרה אחורה. יצאנו ממצרים, התנתקנו מהתרבות המצרית מלהיות עבדי פרעו, ופנינו היו לקבל תורה מבורא עולם. קיבלנו בחג השבועות, הפרנו את הברית אחר כך. ניתקנו עוד הפעם, התנתקנו בבורא עולם. שברו, עשו את העגל, שברו את הלוחות. משה עולה להר עוד הפעם. וזה מראש חודש אלול, ראש השנה כיפור, בכיפור יורד עם לוחות שניות. תיקנו. ואז, עכשיו מגיעים אל סוכות. סוכות זה ופרוס עלינו סוכת שלומך. אנחנו יוצאים מהבית שלנו, מהשטויות שלנו, ונכנסים אל הסוכה, אל הצילה דמאמנותה, אל צל האמונה, נכנסים לבית של בורא עולם. שלושת הרגלים בצורה, כמו שבורא עולם רצה שזה יהיה, זה פסח, שבועות, סוכות. אבל עם ישראל בין שבועות לבין סוכות שבר את זה. פסח מתנתקים, זה חג החירות. חג החירות שלנו זה לא יום העצמאות. יום העצמאות שלנו זה פסח. בו יצאנו לחירות עולם. משם התנתקנו, אנחנו בני חורין פנויים לקבל את התורה, להיות עבדי השם. זה חג השבועות. מקבלים את התורה עבדי השם, עכשיו זה הזמן, אפשר להתחבר אל השם, להיכנס לביתו. אם תרצו, זה כמו בהלכות נישואין, כן, הרי הלכות נישואין לומדים, הלכות חופה וכל, לומדים את זה ממעמד הר סיני. תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. אל תקרא מורשה, אלא מאורסה. מעמד הר סיני זה היה האירוסין. מה שאנחנו היום עושים בחתונה, פעם לא עשו את זה ככה, זה היה אירוסין. באירוסין הבעל היה אומר לאישה, הרי את מקודשת לי בטבעת זו או בכל דבר אחר, כדת משה וישראל. הקשר בין החתן לבין הקלה זה באירוסין. אבל עדיין לא הלכו לגור ביחד. היה אחרי זה חתונה. אירוסין וחתונה. אנחנו עושים הכל היום בחופה. אבל אתם תראו, יש ברכה בחופה, תשימו לב, הרב מברך שתי ברכות בהתחלה. כוס, שותים ועוד פעם כוס. הכוס הראשונה זה ברכת האירוסין. זה הרי את מקודשת לי. ואחרי זה יש ברכת הנישואין, זה השבע ברכות. פעמיים כוס. פעמיים. אנחנו עושים את הכל באותו מעמד, אבל פעם היום מפצלים את זה, אירוסין ונישואין. האירוסין זה מעמד הר סיני. תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת, אל תקרא מורשה אלא מאורסה. התקדשנו לבורא עולם, איפה? חג השבועות. אבל שברנו את האירוסין, בעגל. אבל אילולא היינו שוברים, משבועות עוברים לסוכות חג האסיף. אנחנו נכנסים לבורא עולם אליו הביתה. זה החופה. זה התאריך, הנישואין, זה בעצם אז הבעל והאישה מתחילים לחיות ביחד, לגור אחד עם השני. בין האירוסין לחתונה, היא כבר מקודשת לו, אבל לא חיה איתו. היא בבית האורח, והוא מכין את עצמו. וכשמגיעים היום הנישואין, עושים חתונה, ומהחתונה הולכים לגור בבית ביחד. זה היה פסח, שבועות, סוכות. אנחנו ניתקנו את שבועות מסוכות, באמצע שברנו. אז בורא עולם בעצם עכשיו מחזיר אותנו לאותו סדר קדמוני של חג השבועות. איך? לוחות שניות. לוחות שניות זה מא' באלול, ה-40 יום האחרונים של משה רבינו. מא' באלול ועד יום הכיפורים. וחז"ל כתוב שהם היו מתענים עם ישראל באותם 40 יום, עושים תשובה, חוזרים בהם מכל מה שהיה, כדי להיות מוכנים עוד הפעם לאירוסין חדש. האירוסין זה יהיה יום הכיפורים. ואז נכנסים לבורא עולם עליו הביתה, זה חג הסוכות. זה הסדר כמו שבורא עולם ברא את העולם. צריך לא ברא את העולם, ככה זה הסדר שהתורה נתנה לנו. אחרי חטא העגל.
אבל בסוף הכל מתכנס לאותו פורמט. איפה התבטא הדין והחזרה אל החוקים מחדש? הימים הנוראים שלנו, זה הימים הנוראים שלנו. אנחנו מקבלים את מלכותו עלינו ברצון. ברצון. וזה כל התפילות, אמרו לפניי מלכויות, כל התפילות, אנחנו מדברים, יש מלך, מלך, מלך במשפט יעמיד ארץ. זה שבראש השנה זה יום הדין, זה לא מקרה. כי ביום הזה הוא ברא את העולם כדי לגלות מלכותו. מלכות מגלים על ידי משפט. ביום הזה כולם עומדים למשפט. זה האדם הראשון, והוא סימן לבניו. כמו שהוא, כך בניו אחריו בכל שנה ושנה. אתם שמים למה שאנחנו אומרים כאן? אז זה לא אוסף כאלה מנהגים, זה... לא, יש כאן סדר, סדר גדול מאוד, כל, כל דבר במקום שלו. תאמינו לי, כן? לא שאני יודע הרבה יותר ממה שאני אומר לכם, אבל גם מה שאני יודע זה אפס קצהו מהדבר האמיתי הגדול, אבל זה השורשים. אני חושב, איך אומרים, בלי להבין הרבה, אפשר לראות כמה גדול כמו כל הסיפור הזה. זה משהו, זה נפלא. זה נפלא. אדם הראשון, מה הייתה העבודה שלו? דיברנו על זה בשיעורים הקודמים, קודמים, קודמים. אדם הראשון הצטווה בעצם במצווה אחת. ולא מצווה מה לעשות, אלא מצווה מה לא לעשות. מעץ הדעת תורה לא תאכל ממנו. כי ביום האכלך ממנו מות תמות. היה מצוות לא תעשה. אדם הראשון, אילולי שהוא אכל מעץ הדעת ולא הייתה נכנסת עליו מיטה, היה אמור לחיות לעולם. לא אמור למות. היה חי וחי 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 וחי. מה הוא היה עושה כל יום? כל בורקס, מה הוא היה עושה כל יום? שמה הוא בא לעולם? לעובדה או לשומרה, איזה מצוות יש? יש מצווה אחת שאומרת לו מה לא לעשות. טוב, אני לא עושה. אז מה כן לעשות? טוב, מהעץ אני לא אוכל, בסדר אני אוכל מהכל. את זה אני לא אוכל. זה מצוות לא תעשה. זה לא איזה היה למלא, אמרו לו, תניח תפילין. זה היה מניח כל יום תפילין, כל יום תפילין. מניח. אמרו לו, שמור שבת, כל החיים שבת. היה עושה כל הזמן שבת. היה עושה משהו. אבל אין לו מצווה מה לעשות. המצווה שלו זה היה מה לא לעשות. לא לאכול מעץ הדעת. זה לא כשר, אסור לאכול. בסדר, לא אוכל. אז מה כן לעשות? צריך משהו שאמור פה לפרנס אותו לכל החיים. אבל החבר'ה שאנחנו מדברים עכשיו זה דברים פשוטים. אדם הראשון במה שהוא לא אוכל מעץ הדעת, מה הוא בעצם מגלה? שיש בורא לעולם. יש בורא לעולם. זה לא רק ידיעה שכלית פשוטה. תמיד דיברנו, אנחנו מדברים על זה כבר כמה וכמה שבועות. יש תמיד את מעשה המצווה. תיקח ארבעת המינים, תארח תפילין, שמור שבת. זה המעשה הטכני. המעשה הטכני אמור מה להוביל אותנו לחשוב מה אתה עושה. אתה מבין מה שאתה עושה? אתה מבין או שאתה סתם עושה? צריך להבין מה שעושים. אם אתה מבין מה שאתה עושה, ואתה חושב על מה שאתה עושה, ואתה מעמיק במה שאתה עושה, באותו רגע אתה לא חושב על שום דבר אחר, זה יורר לך התרגשות, זה נכנס יורד אל הלב פנימה. וידעת היום והשבות האלה בבכם. כשבן אדם, כן, היה מקיים מצווה, ולא משנה איזה מצווה, מצוות עשה או מצוות לא תעשה. ובאותו רגע אמר עצמו, למה אני לא עושה את זה? למה אני לא עושה את זה? בא לי לעשות את זה, למה אני לא עושה את זה? הוא, יש בורא לעולם, בורא לעולם. שום ארום עיניכם, הוראו מי ברא אלה, ברא את זה ועשה את זה ועשה וברא והכין. זה מעורר התפעלות אדירה. והלב, עבודת הלב היא החשובה, רחמנה לי בבית, זה הוא רוצה. הוא רוצה את הסוף, את הפינאלי, הפיניש, הוא בלב. בין המלאכה נקראת אלה על שם גומרה, צריך את הלב, את הלב. עבודת הלב, הלב הקטן שלנו, אצל אדם הראשון עם הלב הגדול שלו, בהבנה של לגלות כבוד השם בבריאה במה לא לעשות, ולהתרגש ולהתפעם מהקדוש ברוך הוא, לגלות את כבודו בעולם, אדם הראשון בדרגות הגבוהות שלו במצוות לא תעשה אחת יכל לעשות מה שאנחנו מצליחים בקושי לעשות עם כל התרי"ג מצוות. כי התרי"ג או המצווה האחת, אנחנו סופרים את זה בכמויות, כמה מצוות יש. אחת, שתיים, שתיים, כמה יש. אצל אדם הראשון זה נמדד באיכויות. אדם הראשון, כן, כתוב אחד המוראים היה מסמן מערות, נכנס למערת המכפלה, הוא ראה את אברהם, אבינו, את יצחק, את יעקב, שר, וואה! את האבות, הוא אומר, אבל אז הוא נכנס לחדר, לפינה, איפה שאדם הראשון קבור, הוא לא יכל להיכנס. הוא אומר, ראיתי את שני עקביו, והם כמו שני גלגלי חמה. העקב, העקב אצל האדם זה המקום הכי פחות נרגש. אין רגש שם, האור יבש, מת. זה העקב של האדם, המקום הכי נמוך מהשכל. זה הלמטה של האדם. העקב של אדם הראשון היה כל כך מזוכח, שהוא העיר כמו גלגלי חמה. אז לא צריכים לדמיין עכשיו שמש, אלא זה משל.
על השמש אפשר להסתכל? אפשר להסתכל, אל תנסו. יהרוס לכם את העיניים. אסור להסתכל בשמש, אי אפשר. העין נרתעת מהשמש. הוא אמר, ראיתי את שני הקיבה, והמקומות הכי נמוכים באדם הראשון, הם כל כך זקים ומזוקחים. לא יכולתי להסתכל על זה בכלל, זה לא שייך אליי. כמו שני גלגלי חמה, זה אדם הראשון. אדם הראשון בדרגות הגבוהות שלו, העבודה שלו, תבינו, מעשה ידיו של בורא עולם, כן? אנחנו, איך אומרים, אנחנו שלושה שותפים באדם. בורא עולם זורק בו נשמה, ואבא ואמא שזה הגוף. ואבא ואמא שלנו, הם מעשה אבא ואמא שלהם, וכן על זה הסדר ככה, דור, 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 דור. אדם הראשון, אין שלושה שותפים באדם. הוא שם הכל, מההתחלה עד הסוף, זה בורא עולם, פרויקט שלו, נקי. זה עבודה כמו שצריך. אדם הראשון זה דרגה גבוהה מאוד, אין לנו שום השגה לזה. שום השגה, יש לו מצל המקובלים, את ההשגות שלו, זה מפחיד. מפחיד לדעת איפה הוא נהיה, איפה היה מסתובב, היה יותר מלאכים. מלאכים כתוב שראו אותו, רצו לומר לפניו שירה. אין לנו השגות, מה זה אדם הראשון? והאדם הראשון הזה, במקום שבו הוא נמצא, הוא חטא, הוא עבר על הציווי. הוא הפסיק לגלות קוד השם, כי הוא אכל מעץ הדעת. הגמרא אומרת, דבורים, יש בהם מישהו מחוסרי המונה, או אין בהם מישהו מחוסרי המונה? מה זה? מחלוקת חכמים. רב ורבי יוחנן, כשאדם אומר לשני, בוא נעשה ככה וככה, מסכמים במילים, בדיבורים. אחר כך הוא חוזר בו. לא, עזר בעצם בסוף לא, אני חוזר בי. מחלוקת האם זה נקרא אדם נאמן או לא אדם נאמן. מה המחלוקת? הרי הוא אמר. אנשים לא מתייחסים ברצינות למה שהם אומרים, למה שהשני אומר. דעת בני אדם היא כזו, אין ערך למילה, הוא אמר, לא אמר, כן אמר. מחוסרי המונה. הוא לא, אנחנו לא אמר. אז מי שאמר משהו וחזר בו, מה אתה מתפעל? אז הוא אמר. מה אתה אמר? חתמת איתו משהו? הוא לא חתמת, עזוב, קשקוש. אז כשאדם יודע שלמילה אין ערך, מי שעובר על המילה, אי אפשר לקרוא לו אדם לא נאמן. לא נאמן היום זה מי שמפר חוזה. מי שלא עומד במילה, ויש המורה אחד שאומר, רבי יוחנן אומר, לא, גם לדיבורים צריכים לשים, אדם צריך לשים לב, הוא מבטיח משהו, אם הוא לא עומד במילה שלו, זה מחוסר המנה. אפשר להגיד, אדוני, אתה לא אדם נאמן. אתה לא אדם, זה נאמן או לא נאמן. מחלוקת האם לאנשים בזמן התלמוד היה ערך למילה. אדם אבל שלא אמר בפה, בלב הוא אמר עצמו, אני אעשה איזו עסקה עם פלוני. רק הוא אומר, בעצם לא. האדם הזה אפשר להגיד שהוא מחוסר אמנה, אתה לא אדם נאמן. חשבת לעשות, בסוף אתה לא עושה. מה, אמרתי משהו, התחייבתי, דיברתי עם מישהו, לא אמרתי שום דבר. ברוך אתה עדינו אלי, הנה מלך העולם שהכל נהיה בדברי. על מחשבה? מי בכלל, מי סופר בכלל מחשבה? הגמרא אומרת, ודובר אמת, אמת בלבבו. יש דבר כזה, אדם שמדבר אמת בלב, לא בפה, בלב. אומרת הגמרא כגון רב ספרה. רש"י מביא שבשאילתו דרב אחא, מובא שם הסיפור, מה היה עם רב ספרה שהוא נקרא דובר אמת בלבבו. רב ספרה אמר קריאת שמע. התפלל, אמר, קיבל עול מלכות שמיים. אז הוא ישב ככה, אמר שמע ישראל, כנראה הוא לא עשה ככה, אז לא ראו שהוא אומר קריאת שמע. אני אומר, כנראה לא הייתי שם. הגיע בן אדם, אולי זה היה אחרי ככה, אחרי שאמר, ואהבת, כבר לא היה את היד, לא יודע, אולי. אמר לו, הרכב למחירה, או הבית למחירה, או השדה שלך למחירה, שאל אותו, רצה לעשות את העסקה. עכשיו רב ספרה היה באמצע קריאת שמע, לא מדברים. אז הוא לא ענה לו. אז הוא אמר לו, אני משלם טוב. רב ספרה לא ענה לו. נתן לך מיליון שקל. רב ספרה לא ענה לו, באמצע קריאת שמע. אבל רב ספרה אבל שמע אותו. שמע אותו, ואין לו בעיה, מיליון שקל בסדר, אני קורא לך. אבל הוא לא יכול להגיד כלום. הוא עכשיו קורא קריאת שמע. אבל הוא לא ידע ש... הוא חושב שרב ספרה לא רוצה במיליון שקל, לכן הוא לא ענה, לא מתייחס אליו בכלל. אבל מיליון וחצי. 2 מיליון, 3 מיליון, אלא. רב ספרה גמר את הקריאת שמע, ואז הוא אמר לו, בסדר, אני אמכור לך. אבל במיליון. אמר לו, למה? הגעתי כבר ל3 מיליון. אמר לו, אבל אני, כשאמרת מיליון, בלב אמרתי, בסדר. רק לא יכולתי להגיד לך. אז זהו, אני לא חוזר בי. מיליון שקל, מיליון שקל. אבל לא אמרת כלום.
באמת הגמרא דובר אמת בלבבו. אתם שומעים עושים ככה. רבותיי, אמת, אם יש לנו מושג של אמת, אמת זה לא בפה, אמת זה בלב צריך להיות. המגרש האמיתי שלנו זה הלב, לא הפה. רק אנחנו בלב, מי בכלל חושב על הלב שלו? מה יש לו העולם הפנימי? עשיתי, לא עשיתי. מה זה לברך ברכת המזון? זה נקרא ברכת המזון. נו. ברכת המזון זה לחשוב מה שאתה אומר. אדם אומר, ונעלת צריכנו, השם אלוקנו, לא לידי מתנת בשר ודם, ולא לידי הלוואתם, הוא לא רק מספיק לגמור את הזה. הוא אומר, אפשר, אתה יכול להביא לי את זה? תעשה לי טובה, תן לי מה. לפני רגע אמרת, ונעלת צריכנו, השם אלוקנו, לא לידי מתנת בשר ודם, לא רוצים לא מתנות, לא הלוואות. אתה לא רוצה מתנות? אתה לא אמרת להגיד, אתה כבר מבקש מתנות מאנשים. אתה צודק, לא שמתי לב שאני אומר את זה בכלל. ונעל את הצרכנו, השם אלוקנו, לא לידי מתנת בשר ודם ולא לידי הלוואתם, כי אם לידך המלאה, פתוחה, קדושה, ברחמה, שלא נבוא, שלא נקלם. אדם בכלל לא שונא למה שהוא אומר. אזן את העולם כולו, בטובו, בחן, בחסד וברחמים. בורא עולם נותן לך אוכל, לא רק שהוא טעים. בחן, תראה איזה יפה האוכל. איך הוא מגישים לך את זה יפה. אפשר היום, כן, לקחת כדור, עם כל אבות המזון בפנים, כך כדור תאכל תהיה בריא. אבל איזה חיים זה בלי לאכול? אנשים חיים בשביל לאכול. תביא לי את זה בגדול, תביא לי את זה במרשים, תביא לי את זה ביפה. פור עולם, תביא לך תפוח, לא אומר לך איזה משהו מרוסק, מעוך. תפוח יפה. אזן את העולם כולו בטובו, בחן, בחסד, ברטרס. איך הוא יגיש לך את הבריאה? איזה יופי, דליקטס. לראות רק העיניים יוצאות, עוד לפני שאתה אוכל. אתה טועים את הטעם בכלל. אתה שם למה שאתה אומר, לא שם לב. העולם הפנימי של ברכת המזון, זה ברכת המזון שברך בלב. חייבים להגיד בפה, זה נכון, אבל אומרים בפה כדי שתחשוב מה שאתה אומר, ואז תרגיש מה שאתה אומר. תתפעל. אנחנו לא רק מצווים להגיד את האמת, גם להיות אמיתיים, להיות אמיתיים, פנימה, פנימה. כתוב אצל השבטים, שהם לא... הם לא, הם כעסו על יוסף שהביא את דיבתם רע, ולא יכלו דברו שלום. הם כעסו עליו, לא יכלו לדבר אלא להגיד לו שלום. אומר רש"י, מתוך גנותם אתה רואה את שבחם. אנחנו, כמה אנשים אנחנו לא אוהבים, אבל מה, פוגשם, מה העניינים, מה נשמע, איך, סבבה, בבה, בבה. שקרן, אתה שונא אותו, אתה לא יכול לראות אותו, אתה הולך, אתה בטראומה, צריך להשתחרר רבע שעה, יש לו כוס מים קרים חמים, להשתחרר מהטראומה שראית אותו. מה אתה עושה לו כאלה פנים שוחקות? אתה רמי, כאחד בלב, אחד בפה, אחד בלב. אנחנו שקרנים. השבטים, הם הרגישו כעס עליו, היה להם תלונה עליו, למה אתה מביא את דיבתנו רעה אל אבינו, למה? הם לא יכלו בפה להגיד לו, מה נשמע, מה העניינים? לא, לא יכלו. היו נאמנים. דובר אמת בלבבו. בלב, בלב, בלב. המגרש האמיתי של החיים שלנו זה עבודת הלב שלנו. האדם הראשון לא נמדד במסות של מצוות. היה לו מצווה אחת ולא תעשה. ועל זה ישב כל הקיום של כל העולמות. האדם הראשון היה אמור לגמור את כל הסיפור. הוא לבד. הכל הוא. מה לעשות? לא לעשות. לא לעשות, אז מה יעשה? הלא לעשות זה לשמוע בכל השם, בכל הרמות, בכל הגבהים, וגבהי גבהי גבהים. אנחנו נסגות, מה זה זה? עבודת השם אינסופית. עבודת הפנים היא אינסופית, זה ים. זה ים. אנחנו לא עושים בתרייג מה שהוא עשה בלא תעשה אחד. שם המגרש האמיתי, אותו אנחנו מזמיחים. הגמרא אומרת, דבורים שבלב אינם דברים. כן, להלכה, אדם יבוא לרב, יגיד לו, הרב, אני חשבתי בלב לעשות עסקה עם מישהו, אני צריך, אני חייב לעשות את זה? אומר לו, הרב, תראה, אף אחד לא יכול לתבוע אותך על זה, כי דברים שבלב אינם דברים, צריך להגיד או לחתום. גם אם אתה אומר, זה מחלוקת אם אתה חייב כבר לעשות, אבל אם זה מחוסרי המנה או לא. אנשים לא מתייחסים ברצינות למחשבות, בקושי לדיבורים. זה היה פעם, בזמן הגמרא, לא יודע מה היום. היום גם לדף נייר חתום כבר אין ערך. אין ערך לכלום. דבורים, זה מחוסרי המנה, לא מחוסרי המנה. דברים שבלב אינם דברים, אומרת הגמרא. אבל כי זה העולם מקולקל. אבל באמת היה צריך להיות, כמו רב ספרא, דובר אמת בלבבו. יהודי צריך להיות דובר אמת בלב. שם המגרש האמיתי. אתה, אולי אתה לא משקר עם הפה אף פעם, אבל אתה משקר עם הלב. זה הרבה יותר גרוע.
רק אנחנו, מי בכלל שם לב ללב? אבל הלב, רחמון אלי בבוי, רחמון הקדוש ברוך הוא רוצה את הלב, הלב. לגלות את בורא עולם בעולם זה לא בקטע החיצוני, גם כמובן, אבל בלבבי משכני, אתה בונה משכן בלבך. ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם. אל תעשה לי בית כנסת יפה, זה, ותעשה מה שאתה רוצה. לא, תעשה לי משכן ושכנתי בתוכם, בתוכך פנימה. שם הבית כנסת האמיתי, בתוך הלב שלך. זה המגרש האמיתי. אדם הראשון שם נפל על העבודה הפנימית הזאת. ויפח באפיו נשמת חיים, ויהיה אדם לנפש חיה, ככה כתוב בתורה, בבריאת האדם. ויצר אלוקים את האדם, עפר מן האדמה. ויפח באפיו נשמת חיים, ויהיה אדם לנפש חיה. אומר התרגום אונקלוס, מה זה נפש חיה? לרוח ממללה, לרוח מדברת. אדם, איך הוא מוגדר? יש לנו חי, צומח, דומם, מדבר. מדבר זה אדם. אדם הוא מדבר, רוח ממללה. תגידו לי, נשאל אתכם שאלה. יש כאלה אנשים שלא יכולים לדבר. אילם. אילם לא יכול לדבר. הוא לא בן אדם. הוא חי, הוא לא מדבר. הוא לא רוח ממללה, הוא לא בן אדם. ודאי שלא, אבל הוא לא יכול לדבר. אתה מגדיר את האדם כמדבר. הוא לא יכול לדבר בפה, הפה זה השטויות, הוא מדבר בלב. יש לו עולם מלא, לא פחות מאשר לך. אז הוא לא יכול לבטא את עצמו בפה. הפה זה השטויות. העולם האמיתי זה הרוח ממללה. זה הלב, העולם הפנימי, זה העולם האמיתי של האדם. אם אנחנו חזקים בלב, הכל קל לנו. איפה אתם רואים את זה? קרה לכם פעם שהייתם מאוד מאוד עייפים. מה זה עייפים? קרועים. מצב קריטי. שוכב במיטה, לא יכול לזוז. הגיע מישהו והצבן אתכם, כמו שהרבה זמן לא הצבנו אתכם. אבל הוא מעצבן. הכעס מתחיל לפעפע. אני עושה את זה ככה לאט, דרך כלל זה קופץ ברגע. אבל אתם עייפים, לא? אם עכשיו אמא מתקשרת, תבוא, אני צריכה עזרה, אמא, אני מת, בום. אתה עייף, אתה לא יכול לזוז, אתה צמא, אתה עייף, עייף, קרוע. אבל מישהו מעצבן אתכם? עוזר כגבר חלציו, קם מהמיטה, עושה סדר. למה? הכעס מגיע עמוק בלב. העולם האמיתי זה הלב. הלב מאפס את הגוף, אומר הגוף, תעוף עכשיו מהמיטה, אנחנו נעשה סדר, עייף, תהיה עייף מחר. עכשיו עושים סדר, מלחמת עולם. איפה אומר את זה? מי אומר את זה? המסילת ישרים. הוא לא אומר את זה על הצד שאני אמרתי. הוא אומר את זה בשפה, הוא אדם קדוש, הוא מדבר את זה בצד הטוב. ותראה שהאדם אשר תלהט נפשו בעבודת בוראו, יש בן אדם שאוהב את בורא עולם. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך. אתה בוא שאתה אומר, איך אתה בורא עולם? בורא עולם, אני מת עליו. חנו, שרוף, אין. בורא עולם, איפה? אני עכשיו. ואדם אשר תלהט נפשו בעבודת בוראו, ודאי שלא יתעצל בעשיית מצוותיו. יש לך מצווה, אין לי כוח. בוא, תפילה. עוד 5 דקות. אחר כך. אוף, למה היום? למה 3 תפילות? אפשר תפילה אחת ביום? לא מספיק. מה זה הדבר הזה? שבת, 4 תפילות, הרגו אותנו. כיפור 5, די. אדם אשר תלהט נפשו בעבודת בוראו, ודאי שלא יתעצל בעשיית מצוותיו, אלא תהיה תנועתו כתנועת האש המהירה. טיל. טיל. אנחנו לא כך מרגישים את זה בעבודת השם, אנחנו מרגישים את זה כשאנחנו עוברים על השם. כשיש לנו עבירות. כשבא לך לעשות איזה עבירה, אין עייף. אין עייף. אין עייפות. באים החבר'ה, באים, יאללה, בואו, הולכים עכשיו איזה משהו, תעף. עייף, לא עייף, כל מצב צפירה אתה הולך. מצב מעונח, מצב מאוזן, תזז. אין לנו. כשאנחנו, למה שאנחנו מחוברים בלב, שום גוף לא יעצור אותנו. שום גוף, מה זה גוף? אתה מתגבר. אדם קרוע מהעייפות, יגידו לו, תשמע, יש פה עכשיו 1,000,000 שקל בחוץ, מתנפנה פה ברוח, שטרות, עפים, לך תעשות. הוא עף. אתה לא עייף אבל, אמרת שאתה עייף. לתפילה לא קמת, לזה לא הלכת, עכשיו לכסף אתה הולך. כסף הוא אוהב, נו, מה אפשר לעשות? כסף הוא אוהב, בלב, הוא מת על כסף, מת, אוהב כסף, כולם אוהבים כסף. הרי, אבל להתפלל לבורא עולם זה לעבוד את השם, אתה לא אוהב. כנראה שלא כל כך. הראיה, הנה, אתה שוכב, אתה לא מצליח לקום. אתה לא מצליח לקום.
כי לא ינוח ולא ישקוט עד אם קילה הדבר להשלימו. כשבן אדם אוהב משהו, עושה את זה עד הסוף, עד הסוף. קרה לכם פעם שיש לכם צלחת עם אוכל שאתם אוהבים. באמצע הצלחת אתה אומר, די, תעייפתי. עייף לי, אביה, לא יכול. תקחו חתיכת נייר פעם, חתיכת פלסטיק, תלעשו 5 דקות. תראו, הלסת מתחילה לכאוב. אין לי כוח, עייף, כואב לי, לא יכול לאכול. אבל לך, תעשה סעודת שבת, 3 מנות פלוס 3 קינוחים, בי, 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 ואחרי זה פיצוחים, ואחרי זה לא נגמר. הפה לא מתעייף. לא יש, לא יש, לא יש, בהתלהבות. חתיכות בשר, קשה. לא, שום דבר לא עומד. אתה אוהב את זה, אתה אוהב את זה, אתה לא מרגיש כלום. אתה לא מרגיש כלום, אתה אוכל כמו שם ישמו, מכונה. תנסו פעם לעשות מה שאתם עושים באוכל, אבל משהו שאין לו טעם, שאתם לא אוהבים. אתם תראו, זה לא יכול, די, לא יכול לאכול את זה. תשאלו אנשים שאיבדו את תחושתם. עכשיו בקורונה הרבה אנשים כאלה. הם מרזים, לא אוכל, הוא לא נהנה. האוכל זה סבל בשבילו, לא איזה סופה, מת, הוא אוכל על ריק. הוא אוכל את המינימום, רעב, אז הוא אוכל כול, לסתום את הקבע קצת. מרגיש קצת נרגע לו הקבע, הוא מפסיק לאכול. מעייף אותו, אין לו טעם בזה. אבל אתה אוהב משהו? אתה עושה את זה ועושה את זה ועושה את זה ועושה את זה. הלב, הלב, אוהב לא אוהב זה בלב, אוהב זה לא בגוף, אוהב זה בלב. אם זה העולם שלך, אתה הולך עם זה עד הסוף. שמה, שמה זה המקום. כשאנחנו מדברים לגלות, כבוד השם בבריאה, איפה לגלות? עם הידיים, עם האוזניים? כן, זה הכלים שעושים את זה. אבל המגרש האמיתי, בלב, בלב, בלב. כשאדם עושה מצווה מעשית, עושה משהו, אמרנו, הוא עושה, חושב על זה, וידעת היום, והשבועות האלה עליך, יורד אל הלב, מעורר התפעלות. אותו הדבר בדיוק לצד השני. אדם עושה עבירה. הוא חושב עליה. בעבירות, תראו שאת העבירות, אנחנו מתחילים ליהנות מהעבירה עוד לפני שאנחנו עושים אותה. אנחנו כבר בפנטזיה, כבר באורות. הולכים עכשיו, הולכים, הולכים. הוא עוד לא עשה, מה אתה עכשיו באורות? תעשה, מילא. אנחנו בבירות עוד לפני. הוא רק חושב על זה, הוא עוד לא עשה. כשהוא עושה זה בכלל, אי אפשר לדבר איתו. זה מעורר. מהמעשה למחשבה והלב עובדים בהרמוניה מושלמת. כל הרמח והשסה, כל עצמותיי תורמרנה. אדם עושה עבירה. דע לך, אתה עושה עבירה עם הידיים, זה עולה לראש, יורד ללב, אתה כותב בלב, עושה חורץ, חרצים, חריצים, חריצים. כמו שאתה עושה מצווה, עם הידיים עולה לראש, יורד ללב, אתה חורץ. כשאתה עושה עבירה, אותו הדבר בדיוק. אתה עושה עם הידיים, עולה לראש, יורד לידעת היום והשבועות האלה, ואתה חורץ. ותחשוב טוב טוב, כשאתה עושה מצווה, עם איזה כוח אתה, עם האזמל דופק בלב, כשאתה עושה עבירה, עם איזה כוח אתה דופק. איזה חריצים זה עושה, איזה חריצים זה עושה. כי אחר כך, כשתרצה לקיים מצוות, המקום כבר חרוץ בעבירות, כל שמה רשום קשקושים, זבל, שמה הערימות של זבל, צריך לפנות אותם. אתה צריך למחוק. עכשיו, אם יש רק חריצים קטנים, אז זה קל, משאפים את זה בקלות. חריצים עמוקים זה וחד שיוף. שיוף רציני צריך אחר כך. אומרת המשנה באבות, אלישע בן אבויה אומר, הלומד ילד למה הוא דומה? לדיו כתובה על נייר חדש. ילד עוד לא עשה עבירות. כל תורה שהוא לומד, יבואו תאורים ויעסקו בתאורים. כן, חלק, אתה כותב בקלות זה נתפס. אבל אדם מבוגר, או, בשביל שיהיה כתוב משהו שחתיכת תורה בתוך הלב שלו, כמה צריך למחוק לפני כן? צריך למחוק, יש הרבה מה למחוק. אבל דומה, אבל מי שמלמד... איפה זה? אלישע בן אבויה אומר, הלומד ילד למה הוא דומה? לדיו כתובה על נייר חדש. והלומד זקן למה הוא דומה? לדיו כתובה על נייר מחוק. מלא קשקושים. צריך עכשיו להתחיל פה את כל הדף לארגן אותו מחדש, שיהיה אפשר לכתוב. אתם, כל אחד מאיתנו מרגיש את זה, זה משנה באבות, אבל לא צריכים משנה, כל אחד מבין את זה לבד. כמה פעמים למדת תורה יום אחרי, מה הרב אמר, מה הרב אמר, מה היה, מה, למדת מסך, חזרת עליה. אתה לומד את זה אחרי תקופה, פעם פותחת הגמרא, אתה אומר, לא, אני לא מבין, למדתי את זה, ידעתי, אני כמו חדש, לא מכיר שום דבר, לא זוכר כלום, אפס, איך? דברים אחרים אתה לומד, כן, הייתם קטנים, לימדו אתכם 2 + 2 = 4, לא צריכים להזכיר לכם את זה, זה ידע, יודעים, 2 + 2 = 4. מדינת ישראל במזרח התיכון, לא צריכים כל פעם מחדש להגיד, זה לא באפריקה ולא באינדונזיה. לא, אתה יודע איפה זה. אמרו לך פעם אחת, הבנו, הבנו, זוכרים, אתה לא פסיכי. אתה לומד תורה, אתה הכל שוכח.
אתה כותב, אבל הנייר מקושקש. אתה אחר כך בא לקרוא, אתה לא יודע, לא מבין מה כתוב שם. הכל קשקושים. הכל בלב, הכל בלב, הכל בלב, הכל זה המקום, שם, שם העבודה. אדם הראשון, אמר רבי מאיר אומר, אדם הראשון, הראשון חסיד גדול היה. כיוון שראה שנכנסה מידה על ידו, אחרי שהוא חטא. עמד וישב בתענית קוף למד שנים, היינו 130 שנה, ואלה זרזה תאנה על בשרו, שזה דוקר. הוא יסר את עצמו. הוא פרש מן האישה, עזב את הבית, התבודד, התייסר, מירוקים, 130 שנה. על מה? שהוא אכל פעם אחת משהו שאסור לאכול. לא קשר. לא רצח, לא עבירות, חילל שבת, לא. אכל משהו שאמרו לו לא לאכול, אכל פעם אחת. למחוק את השגיאה הזאת, את החריץ הזה, 130 שנה. אז אתם מבינים לבד שכשהוא עבר ברמות הגבוהות שלו, בעבודת השם שלו, כשהוא עבר על זה, איזה חריץ זה אצלו עושה. אנחנו לא ברמות האלה של הטוב, ולא ברמות האלה של הפגיעה. אבל אתם מבינים מה הוא עשה 130 שנה? ישב והתייסר וחזר בתשובה 130 שנה על עבירה אחת. זהו, אחת. מחק, היה צריך למחוק. די הוא כבר עשה, מספיק. מה זה לחזור בתשובה? טוב, בעזרת השם, חרטה, וידוי, קבלה לעתיד. חרטה, יש. וידוי, עשיתי את זה. קבלה לעתיד, בעזרת השם. זהו. קל, לא? אדם הראשון 130 שנה. כי המגרש האמיתי הוא בלב, לא בפה. אנחנו אלופים בפה, חתרתי, דופים, בוקסים, הרי אנשים, תרחם, אתה רוצה לשבוך את הצלעות, מה אתה דופק? לא צריכים לדפוק. אתם יודעים למה דופקים? כי אדם זה להזכיר לאדם, כאילו הלב, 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 אתה חוטא, אתה חוטא, זה הדפיקות. זה לא מכות איסורים, זה לא איסורים ממרקים. לא צריכים לצייר את עצמנו בדפיקות. אלא כשעושים דפיקה זה כאילו עושים עם האצבע. הלב, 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 פה, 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 פה. שם צריך להרגיש את זה. שם צריך להרגיש. זה העניין של שמקים, מקים על חטא. על הפסוק, יש את הפסוק על אדם הראשון שהוא חטא. אלוקים אומר לו, ויומר מי יגיד לך כערום אתה המין העץ אשר ציוויתיך לבלתי אכול ממנו אכלת? אז הרמב"ן בבראשית בהמשך, הוא מביא את המילים את המין, שם הוא מסביר את המילה הזאת. אז אומר הרמב"ן על הפסוק הזה, כלומר, האם עלה בדעתך על הלב לאכול מן העץ? אדם הראשון חטא אכל מהעץ. מה עבירה? אכל מהעץ. אומר הרמב"ן, לא, לא, לא. לא שם, בורא עולם לא בא לה, אכלת. עלה לך על הלב לאכול מהעץ? אתה הרגשת בלב שאתה יכול לאכול מהעין אלוקים? זה הייתה העבירה. הלב, הלב. הפה אכל, הפה ביצע את זה. הביצוע, הפיניש היה עם הפה. אבל העבירה, כן, יש כל מיני לשונות כאלה בספרי חכמים, שמחשבת העבירה, מחשבת החטא, היא יותר גרועה מהחטא עצמו. כי החטא הוא לעולם טכני, אבל כל מה שנכנס פנימה, זה המגרש האמיתי. זה המגרש האמיתי. לוחות ראשונים, כשברו עולם מגיע לעם ישראל, בנתק אותם ממצרים, דף חדש, מפריש אותם מהם, הולכים למתן תורה. מקבלים לוחות. כתוב בתורה, והלוחות, מעשה אלוקים המה. והמכתב, מכתב אלוקים, הוא חרוט על הלוחות. אז התיאור של הלוחות הראשונים זה שהלוח מעשה אלוקים. מאיפה הלוחות, החומר, הלוח? מעשה אלוקים, הוא עשה את זה. והמכתב, החריטה של האותיות, גם כן, מכתב אלוקים, הוא חרוט על הלוחות. זה היה לוחות ראשונות. אבל אז עם ישראל חטא. כשעם ישראל חוטא, אז איפה הוא חוטא? בעגל? העגל זה היישום של החטא. איפה החטא? איפה המגרש? בלב. עם ישראל קשקש על הלב, קשקש, עשה קשקושים, חריצים בלתי אפשריים. עלובה קלה מזנה תחת חופתה, עבדו את העגל בהר סיני. בני, אומר שלמה המלך, תורתי אל תשכח, ומצוותיי ייצור ליבך. הלב, הלב, הלב. חסד ואמת, אל יעזבוך, קושרם על גרגרותיך, כותבם על לוח ליבך.
עבודת הלב, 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 שם את ההתרגשות, ההרגשה הזו. אתה עושה מצווה, תחשוב מה אתה עושה. תרגיש, תחשוב ואז תרגיש. אבל תחכה להרגשה, תנסה להגיע להרגש, העדין, להתפעלות בנפש. שם זה המגרש האמיתי. כשעם ישראל חטא בעגל, הוא שבר את הלוחות. כותבי מלוח ליבך? אז בורא עולם הביא להם לב חדש. מתן תורה, הם קיבלו לב חדש, נהיו עם ישראל. מה עשו עם ישראל? שברו, פיצצו את הלב הזה, שברו את הלוחות, עבדו את העגל. אז מעכשיו, כותבי מלוח ליבך. עכשיו זה כבר העבודה שלך. לוחות שניות כתוב, ויאמר השם אל משה, פסול לך, שני לוחות אבנים כראשונים. אתה תעשה את הלוחות, תפסל אותם. לך לאבן, תפסל, פסול לך שני לוחות אבנים. וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שיברת. לוחות שניות זה לא כמו לוחות ראשונות. לוחות ראשונות, בורא עולם מביא את החומר, גלם ואת העבודה. וחרט עליהם את המילים. פה, פסול לך. אתה תביא את הלב ואני ארשום עליו. אבל את הלב אתה צריך להביא קודם. אין מתנות יותר. זהו, קיבלתם מתנה, הרסתם אותה. עכשיו תביא את העת שלך. עכשיו, אנחנו עובדים הרי על אותו פורמט. אדם הראשון הצטווה, חטא, חזר. עד כי ראש השנה הכל היה. אנחנו, עם ישראל באופן כללי, י"ז בתמוז, תשעה באב, אנחנו עוברים אותו מסלול, מתברברים, מתברברים, ואז עושים אלול 40 יום כדי להגיע עד ליום כיפור, עד הסלחתי כדבריך, לראש השנה באמצע. מקבלים את עול מלכותו עלינו מחדש. איך מקבלים את מלכותו? איך מגיעים ללוחות שניות? רוצים להגיע ליום כיפור, זה לוחות שניות. לקשר מחדש עם בורא עולם, לחדש את הברית. התברברנו בשנה האחרונה, עבדנו את העגל לא פעם. וכל אחד עם העגל שלו. רוצים עכשיו לחדש את הברית, לחזור לבורא עולם מחדש, להגיע ליום כיפור, ראש השנה, מקבלים מלכויות, ועשרת ימי תשובה, להגיע ללוחות שניות, לברית החדשה, לקבל את ספר הברית מחדש. רוצים להגיע לזה, איך מגיעים לזה? איך? תביא את הלב. כותבי מלוח ליבך. תביא את הלב. זה הלב, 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 הלב. לכן איש כדרכיו אשפוט אתכם בית ישראל נאום השם אלוקים. שובו ואשיבו מכל פשעיכם, ולא יהיה לכם למכשול אבון. אשליחו מעליכם את כל פשעיכם אשר פשעתם בה. ועשו לכם לב חדש, ככה אומר הנביא יחזקאל. ועשו לכם לב חדש, חדש את האוברול חדש, מחדש, תביא את הלב, את הלב, זה, את זה צריך להביא לבורא עולם. לקרוא כל מה שכתוב בסידור בראש השנה מצוין. אם אתה קורא ומצליח קצת לחשוב על זה, ומהמחשבה מתריכוז להגיע להתפעלות, כי המגרש שצריך לעבוד עליו זה את הלב, את הלב תביא, את הלב. את זה רוצים, את הלב. כותבי מלוח ליבך. אמר רב תחליפה, דקיסרין. בכל הקורבנות כתוב, ויקרבתם, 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 כל הזה, ויקרבתם. ואילו בקורבן של ראש השנה כתוב, וכאן כתוב, ועשיתם. לא ויקרבתם, אלא ועשיתם. אמר הקדוש ברוך הוא, מכיוון שנכנסתם לפניי בדין ביום הזה, ויצאתם בדימוס, מעלה אני עליכם כאילו היום נעשיתם, כאילו היום בראתי אתכם בריאה חדשה, לב חדש. אדם הראשון, זה היום תחילת מעשיך הזיכרון ליום ראשון. שנאמר, כי כאשר השמיים החדשים והארץ החדשה אשר אני עושה עומדים לפני נאום השם, כן יעמוד זרחם ושמכם. אנחנו מגיעים לראש השנה, בואו עכשיו נתחבר לתחילת השיעור. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ לגלות שיש בורא לעולם. אמרו לפני מלכויות יש תמליכוני עליכם, זה המטרה. אדם הראשון מופיע על בימת ההיסטוריה באלף בתשרי, והוא אמור להיות זה שמגלה. ובאותו יום, במקום לגלות, הוא חוטא. ובאותו יום הוא עומד בדין, כי הדין ביום הזה מגלה שיש בורא לעולם. כשאדם עומד בראש השנה, כל אחד מאיתנו, ובא לבורא עולם ואומר, היום יום הדין, בורא עולם, אני משפיל את הראש ואני עומד לפניך בדין. אם אתה עומד בדין, ואתה מבין שאתה עומד בדין, זה אומר שאתה מבין שיש בורא לעולם שהוא מלך, שהוא קובע חוקים, ועכשיו אתה אמור להישפט האם עמדת בזה או לא. אז בעצם העמידה שלנו בדין בראש השנה, אנחנו מתחברים למחשבת הבריאה. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הוא ברא את הכל כדי לגלות שיש אלוקים, שופט.
הנה אתה עומד ביום הזה, בשעה הזו, ברגע הזה, ומגלה, צועק, בראשית ברא אלוקים, יש מלך לעולם, ואני עומד בדין. ולכן בראש השנה לא מזכירים חטאים. זה לא הזמן עכשיו להזכיר חטאים, לא מזכירים חטאים. כתוב לכתחילה גם לא לבקש בקשות. מה צריך לעשות ביום הזה? ביום הזה אתה רוצה עכשיו שהבריאה תיברא מחדש? אתה רוצה עוד שנה, של העולם יהיה עוד שנה, שלך תהיה עוד שנה בעולם? אתה מבין למה באת לפה? אתה באת פה לגלות בראשית ברא אלוקים, שכוונת כל המצוות כולם זה לגלות שיש לבני אדם, שבני אדם יגלו שיש השם שבראנו. יש אלוקים, שופט. אם אתה, כמו ילד טוב, עומד ומבין בראש השנה שזה היום יום הדין, ואתה עומד מול מלך, מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא ברא את העולם, היום, לפני כך וכך שנים, ועכשיו עומד למשפט, האם לתת עוד שנה, האם האיש הזה מבין את העניין או לא מבין? הוא קשיר למלאכה שלשמה העולם נברא, או שהוא לא קשיר? אם הוא לא קשיר, יקחו אותו. אם אנחנו עומדים, ואנחנו מקבלים על עצמנו את הדין, לא מבקשים רחמים ולא אומרים שום דבר, כן? אנחנו עכשיו מקבלים, מבינים שהיום זה יום דין. אם אתה מבין שזה יום דין, אתה אומר לבורא עולם, בורא עולם אני מבין, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. עכשיו אתה לא צריך להגיד, בורא עולם יודע בדיוק מה עשית בשנה האחרונה. הוא יודע בדיוק, הוא יודע, כמו שאתה יודע, הוא יודע אפילו יותר טוב ממך גם מה שהספקת גם לשכוח. הכל הוא יודע. זיכרונות, אומרים את זה. הכל בעולם זוכר הכל, אתה זוכר כל יצורי קדם, אין דבר נשכח, הכל ידוע, הכל ספור. אתה לא עכשיו מטפל במה עשית, אלא אנחנו מטפלים בסוגיה למה עשיתי. למה התברברתי כל השנה? כי קצת שכחתי למה הבריאה נבראה, האם כל מה שברא הקדוש ברוך הוא לכבודו, אני קצת כיוונתי את זה לכבודי, הייתי עסוק קצת עם עצמי מדי. אז בעולם אני עכשיו מאפס, אני מאתחל את כל המערכת. מתקין את התוכנה מחדש. יש אלוקים היום הוא ברא את העולם. הוא ברא, בראשית ברא אלוקים שופט. כשאלוקים רואה שאתה מבין את הפרינציפ, בורא עולם אומר לעצמו, ראה שאין העולם מתקיים. אם אני אלך עם הבריאות בדין עד הסוף, מי יעמוד בדין? אף אחד לא יכול לעמוד בדין. אז אנחנו גורמים בעמידה בדין שהקדוש ברוך הוא חוזר למחשבת הבריאה הראשונה. עמד ושיתף מידת הרחמים, ואז בורא עולם עובר מכיסא דין לכיסא רחמים. זה לא שלא יהיה דין, יהיה דין, אבל יהיה ערך אפיים בדין. ייתן לנו עוד שנה שנתקדם, שנגדל, שנשתפר, שנוכיח את עצמנו. בורא עולם לא חושב שאנחנו בשנה הקרובה אמורים להיות צדיקי עולם. הוא יודע שזה לא יקרה כמו שאנחנו יודעים שזה לא יהיה. לא כמו הוא יודע יותר טוב מאיתנו שזה לא יהיה. אבל הוא בהחלט מצפה מאיתנו שאנחנו נצפה מעצמנו להתקדם. להתקדם. כל אחד איפה שהוא נמצא בעולם הקטן שלו, טיפה יותר טוב. מי יעלה בהר השם? כולם עלה. במעלה ההר, כל אחד נמצא במקום אחר. אבל אתה במעלה או שאתה בירידה? זו השאלה. כשאנחנו עומדים בדין, אנחנו אומרים לבורא עולם, הבנתי איפה הטעות שלי הייתה. בעזרת השם, תעזור לבורא עולם שבשנה הקרובה זה יותר. יותר ייכנס לי ללב, איך על ידי המצוות אני אחשוב וירד לי ללב, אני ארגיש את זה כמו לעת האש, אני אהיה זהיר, זריז, הכל. ואני אהיה טיפה יותר טוב משנה הקודמת, אני יותר יהיה נאמן למטרה שלשמה בראת אדם, אתם קוראים אדם. זה ראש השנה. אם תקראו בסידור, זה כל הנושא. וזה מה שהביא את העולם לתיקון שלו. אם נעשה את זה עד הסוף טוב, הגאולה מגיעה. זה מה שכתוב גם כן ביחזקאל. ולקחתי אתכם מן הגויים, וקיבצתי אתכם מכל הארצות, והבאתי אתכם אל אדמתכם, וזרקתי עליכם מים טהורים, וטהרתם מכל תומותיכם, ומכל גלוליכם אתאר אתכם. בורא עולם מתאר אותנו לגמרי. ונתתי לכם לב חדש, ורוח חדשה אתן בקרבכם, והסירותי את לב האבן מבשרכם, ונתתי לכם לב בשר. בורא עולם מבטיח לנו, תעבדו, תעבדו, תעבדו את ה... אני בסוף אדמור את הכל, את התיקון, אני אעשה לכם לב חדש, כמו הלוחות הראשונות יחזרו אלינו. שהלוחות מעשה אלוקים הם, והמכתב, מכתב אלוקים חרוט על הלוחות. אבל כדי להגיע ללוחות הראשונים, צריכים פסול לך של לוחות אבנים כראשונים. בוא תעבור לי את יום כיפור קודם. בוא תגיע לכיפור, ראש השנה כיפור. כדי לקבל לוחות שניות, פסול לך של לוחות אבנים, כותבי מלוח ליבך. קדימה, תחיל לחרוט, צריכים למחוק ולכתוב.
זה להגיע ליום כיפור. ראש השנה לא מטפלים במחיקות ובכתיבות מחדש. ראש השנה אנחנו מטפלים בנסיבות שבתוכה, בחלל שבתוכה הטעויות קורות. זה חלל שבו חשבנו לרגע שאין בורא לעולם, שעולם בלי תכלית. כפרנו קצת בבראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. אז בורא עולם, אנחנו מחזירים לעצמנו את התפיסה ביום הזה, ברגע הזה. זה התהליך, ראש השנה, כיפור, ראש השנה, כיפור. ונתתי לכם לב חדש, בורא עולם מבטיח לנו, אני אתן לכם, בואו אליי. פיתחו לי פתח כפיתחו של מחט. בורא עולם לא הולך על כל הקופה. תן לי התחלה, אני אפתח לכם פתחו, אתה תקבל סעדה דשמיא, אני אעזור לך. דרשו השם בהימצאו, קראו ביותו קרוב. יעזוב דרשה דרכו, וישאב אל מחשבותיו, וישוב אל השם וירחמיהו. ואל אלוקינו כי הרבה לסלוח. בורא עולם אומר, בואו, עכשיו אני באים אלה, אני בא לקראתכם, בואו, בואו. פתח קטן, תפתח, תתחיל. מה צריך לעשות? אנחנו תמיד בתסכול, מה אני צריך לעשות? מה צריך לעשות? שינוי תודעה. שינוי תודעה, ריכוז, אופס, יורד ללב. בלב זה מעורר התפעלות. התפעלות, הכל קל לך. הכל קל לך. אם מישהו מגיע ומשלהב את האנשים, מצליח לגעת להם עד הלב, הוא משלהב אותם, ילכו אחר באש ובמים. מה קרה? הוא נגע להם בלב. נגעת לו בלב. וזה מה שצריכים לעשות, להגיע אל הלב, אל הלב. שם המגרש. זה התפילות של ראש השנה, אלוקינו ואלוקי אבותינו. מלוך על כל העולם כולו בכבודיך. אנחנו מתפללים לבורא עולם, אומרים לו, תקשיב, אנחנו... כל השנה כל כך... הרי עמדנו הרי גם שנה שעברה בראש השנה והבטחנו הבטחות ורצינו. לא שיקרנו. לא שיקרנו שנה שעברה. באמת רצינו להיות יותר טובים ולהתחזק ולגלות את בורא עולם בעולם. אבל שור שבעיסה מקלקל, החיים, הטרפת, השגעת, הבלבלת, התברברנו. אני קולט את הטעות בורא עולם. אני כל כך מבקש לך מלוך על כל העולם כולו בכבודיך. וינסה על כל הארץ בעיקריך, תתגלה, תתגלה, שנראה. קשה לנו כשלא רואים, לא רואים, זה קשה לנו, אני רק רואה כל ההבלים והשטויות, אני נמשך, אני מתפוזז, אני לא יודע איפה אני נמצא לפעמים. קשה לי. מלוך על כל העולם כולו בכבודיך, וינסה על כל הארץ בעיקריך. והופע באדר גאון עוזרך על כל ישראל, על כל יושבי תבל ארצך. וידע כל פעול כי אתה פעלתו, ואבין כל יצור כי אתה יצרתו. ואומר כל אשר נשמה באפו, השם אלוקי ישראל, מלך ומלכותו בכל משלה. זה הפיניש של הבריאה. זה מה שיקרה כשיבוא המשיח. את המשיח לא נביא עם סטיקרים, הוא ימות משיח נאו, זה לא יעזור. אבל אם נראה כזה סטיקר, ונגיד וואלה, והמחשבה אז ירד אל הלב, או תחושת הלב הזו, עשתה משהו. עשתה משהו. עכשיו קירבת המשיח, אבל הלב, הלב, הלב. יש פעמים מקומות, אתה מגיע, כל הרכב מלא סטיקרים. אבל זה לא משנה האוטו, משנה מה יושב בתוך האוטו. מה איתו, מה איתו. השם אלוקי ישראל מלך, זה כזו קריאה כזאת, כשאנחנו כל התפילה, כל התפילה תראו, כל התפילה מדברת על מלכויות. אנחנו מתפללים, עסוקים בסוגיית יסוד בראש השנה. ביום הזה אלוקים ברא את השמיים, אדם הראשון נברא. זה הסבא, רבא, רבא שלנו, כולנו בנם, כולנו צאצאיו. כולנו מתקנים את מה שהוא קלקל. מה הוא קלקל? הוא לא גילה את כבוד השם, הוא עבר על דבר השם. אז אנחנו ביום הזה, בשעה הזאת, מתכנסים לאותו אירוע בדיוק. זה רגע אדיר, היום הרת עולם. היום, היום. הרת עולם, היום העולם נולד. היום יעמיד במשפט כל יצורי עולמים. לכן הכל היום במשפט. האדם כן צאצאיו, כל העולם כולו, בודקים האם שווה לברוא עולם או לא שווה לברוא עולם. היום הזה הוא נברא, יצא לדרך. שווה לברוא עולם, שווה לעוד שנה או לא שווה. העולם הגדול, העולם הקטן של כל אחד מאיתנו. זה העבודה של ראש השנה. זה העבודה. אמרו לפני המלכויות, יש אתם ליחוני עליכם. זיכרונות, שיעלה זיכרונכם לפני לטובה. ובמה בשופר. מה יש בשופר? אמרתי לכם, כוונות פשוטות, תראו, בסידור זה כתוב. הכוונה הכי פשוטה בשופר, שופר זה הר סיני, מעמד הר סיני היה עם שופרות, וכל שופר חזק מאוד, משה ידבר ואלוקים יעננו בקול, כל שופר, ויחרד כל העם אשר במחנה. כשומעים את השופר, לאן אנחנו חוזרים? אל הלוחות הראשונות, כדי להגיע טוב אל הלוחות השניות, כי את הלוחות הראשונים שברנו.
כותבי מלוח ליבך, זה השופר. ובמה, איך? על ידי שופר. בוא תתכנס, מאיפה יצאנו לדרך? מעמד הר סיני, בורא עולם התגלה אליכם, את כל התורה נתן לכם לוחות, מעשה ידיו. והלוחות מעשה אלוקים המה, והמכתב מכתב אלוקים חרוט. קיבלתם הכל קומפלט, הכל כולל הכל. שמפרתם את זה. בואו תזכר במעמד, זכור אל תשכח את המעמד הגדול, תחזור אליו, תתפעל. אתה שומע את השופר בבית כנסת שלך, גם אם הוא מצרצר כמו צפצפה, לא משנה. דרך השופר הזה תזכר במעמד הר סיני. שכול שופר חזק מאוד, משה ידבר והאלוקים יעננו בכל, נעשה ונשמע, יש מלך לעולם. זהו. עלית על זה, עלית על הפורמט של הבריאה. אתה שווה את בראשית דבר האלוקים, את השמיים ואת הארץ. היידה, שנה חדשה. זה יום מדהים. רגע, מה עם כל הפדיחות שעשיתי? עכשיו, נגמור ראש השנה, עשרת ימי תשובה, נתחיל לטפל בעניינים. לאט, לאט, מתון, מתון, תפוס איזה משהו, תשפר, תעשה, תגיע לכיפור כבר עם חרטה ועם כל מה שצריך, סדרי הכפרה. ראש השנה, מתכנסים לסוגיית הליבה. זה ליבה. זה הליבה. סוגיות ליבה. יש מלך לעולם. שכתיבה וחתימה תורה.